קרן האהובה שלי עד 120, היום את חוגגת 50, ואנחנו הולכים להמשיך את החגיגות בתאילנד. אוהב אותך. אוהבת אותך, את יודעת, מועד 50, בורחת ככה לתאילנד. אנחנו נאחל לך מלא מלא בריאות, אושר, נחת מהילדים שלך המהממים כמו שלי. אהבה לפלגרינו ולילדים, ואירועים משמחים וחוויות, ואני בטוחה שמלמעלה שומרים עלייך, שומרים עלינו, גאים, והלוואי והם היו פה איתנו, הם היו מאחלים לך את אותו הדבר. ושה50 שנים הקרובות יהיו לא פחות טובות מהקודמות ואף יותר. אוהבים אותך. I love you. אמא, מזל טוב עד 120. מאחלת לך שתמיד תהיי בריאה, ושתמיד תהיי מאושרת, ושתצליחי. אני אוהבת אותך מלא. שלא יהיה לי שום תירוץ, כשאין מילים את מתרחת. דודה, מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה, אוהבת אותך, ומחכה לפגוש אותך. זה יפה לך, זה עושה לי את היום. גיסוש אהובה, מזל טוב, עד 120, המון בריאות, תהני בתאילנד. קרן, מזל טוב, אני בת 50, אני רוצה לאחל לך אושר, בריאות, הצלחה, שרק תשמחי ותחייכי כל החיים, שכל החלומות שלך יגשמו לטובה. אני רוצה להגיד לך תודה על כל מה שאת עושה עבור המשפחה, על הנתינה האינסופית, על האור שאת מקרינה. המון תודה, אוהב המון מבעלת. אמא, הרגע קמתי, אבל יש לכם מלית. אני מאחלת לך בריאות איתנה, אושר אינסופי. מאחלת לך שכל יום עבורך יהיה שמח ומרגש. תודה על הכל. הרגעים שלא עזבת אותי, אף פעם לא עזבת אותי. אני אוהבת אותך יותר מהכל. אני מאחלת לך את כל טוב שבא. מאחלת לך המון בריאות, אושר והשם, אהבה, הצלחה, שמחה, שפע, שלווה, וכל הברכות שבעולם. אני אוהבת אותך. תהני בתאילנד וזהו. קרן, מזל טוב, אני מאחלת לך אושר, הצלחה, בריאות, ותשארי כמו שאת הולכת לרסס, שזה חיוך עכשיו לך, אני אוהבת אותך. מזל טוב! ותודה! בריאות, אושר, שמחה אהבה! אוהבים מלא מלא! אוהבים מלא מלא! דודה קרן! שיקות! ושיקות! איפה שיקות? מזל טוב! קרן אחותי האהובה, מזל טוב ליום הולדת 50, אושר, בריאות, תישארי כמו שאת, אוהב אותך. לדודה שלי האהובה והיקרה, מאחלת לך מזל טוב עד 120, שתישארי צעירה לנצח, שתמיד תמשיכי להגשים את עצמך, תישארי לבבית וחמה ואוהבת כמו שאת, ותמיד יודעת לתת את העצה הנכונה. אוהבת אותך מאוד, ומאחלת לך ים של אושר ושמחות ומלא הנאות, חיים פעם אחת. מזל טוב קרן, עד 120, שרק תמשיכי לעשות מה שאת יודעת הכי טוב ולהיות הדודה הכי מדהימה בעולם. אוהבים אותך ממש, ורק בריאות ואושר.